אני שיר מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום לבדוק את מסעדת הרצוג, מסעדה 100% טבעונית חדשה בתל אביב. מאוד סקרנית להיכנס לאיתום, ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. הארוחה שלנו פה בהרצוג, בסך הכל היה מאוד מאוד טעים. זה מסוג המקומות שיהיה מאוד כיף לבוא ולשבת עם חברה ביום שישי בצהריים, מקום שכיף שיש במרכז תל אביב, שאפשר לבוא אליו על הדרך ולקחת מנה טבעונית מסביעה ובריאה. כל יום יש מנה מתחלפת, ואנחנו היום טעמנו את המנה של יום חמישי, מנת הר מוריה, שזה סוג של מסבחת עדשים, על דל עדשים, עם סלט קולורבי וקרובית בסגנון טבולה. זו הייתה מנה מאוד מאוד טעימה ומאוד מומלטת. בנוסף, אנחנו יכולים מאוד להמליץ על מנת המרק בורש, שהיה נהדר, וגם על הבטטה עם הלבנה הטבעוני שעשוי מקשיו, שהיה פשוט מדהים. היו מנות שקצת פחות אהבנו, כמו ההר של הפסטה או הפסטה קישויים. שתי המנות הרגישו לנו קצת מתחכמות מדי, ולא כל כך נהננו מהטעם בסופו של דבר. המקום מאוד מאוד מושקע, ובאמת שנעים לשבת פה. יש מקום לשיפור, אבל אנחנו בטוח נחזור לפה, ואנחנו ממליצים מאוד לבוא לבקר. אפשר למצוא את כל הפרטים באתר שלנו בויגן פרנדלי על המקום הזה, ועל עוד הרבה מסעדות טבעוניות. וזהו, אנחנו מקווים שנהנתם, ונתראה בביקורת הבאה. ביי!